כי הוא ידע ישראל. שמבין אותנו, אפילו שמגיעים לים, הוא מבין אותנו, אפילו שמידת הדין אומרת, ריבונו של עולם, זה מה זה, זה עובדי עבודה זרה. אנחנו מזיז את מידת הדין, זוז יצידה. מעביר אותנו בתוך הים, בחרבה, ביבשה בתוך הים. כמה הוא טוב. כמה אנחנו חייבים לו, תגידו לי את זה. כמה אנחנו צריכים, נרים עיניי, יגיד, אבא, אני אוהב אותך. אבא, אני אוהבת אותך. אבא, אני מוכנה! לשים כיסוי ראש בשבילך! מי את רוצה לרצות? את נשואת. מי את רוצה לרצות? דברים אחרים בר מינה, יש לך בעל. תרצי את השם יתברך, הוא ירחם עלייך בזכות חוסרכם על העולם. נשים יקרות, אתם לא מבינות מה זה הצניעות שלכם שיכולה להציל עולם. אדם ייקח אייפון, יגיד ריבונו של עולם למענך, המכשיר הזה הרס את העולם. זרקו אותנו מבית הכנסת, היינו נכנסים לבית הכנסת עם מכשיר. בן אדם מאמצע התפילה עם מכשיר כזה תמי, אתה מחזיק את זה ואתה מתפלל. אתה בא לבית הכנסת באמצע התפילה, אתה מרים ומסתכל מי, מה חייג, מי חייג, מה אתה, יש כאלה, יש להם עוד תירוצים, לא, אני מתפלל מזה. יש לך סידור, דבר הזה צריך להתפלל. זרקו אותנו בבית הכנסת, זרקו אותנו בבית מדרש, זרקו אותנו לגמרי, אחרי זה שאפילו בחוץ אי אפשר להתפלל, צריך להתפלל ליחיד בבית. איי, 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 איי. כבודך השם, מגיע לך הכל. אתה מציל אותנו, פודנו מצילנו. פודנו מצילנו מעולם ושמך. גברת, תחסי את עצמך. תכבוד השם. תראה כמה טוב הוא עושה לך. תראה כמה טוב הוא עושה לך. ברוך השם, יש לך ילדים, הלידות עברו בסדר, השתבח שם. כמה צריך להגיד לו תודה, זה לא מובן מאלה. כמה אנשים מסכנות שמתו בלידה בר מינן, או שהילד נפטר להם בלידה, או שנולד להם ילד בר מינן עם תסמונת כזאת או תסמונת אחרת, עם פיגור כזה או פיגור אחר, עם מום כזה או מום אחר בר מינן. לא מובן מאליו. תודי לו. איך את מודה לו? בזה שאת מגלה את עצמך ברחוב ואת נשואה ואת מכשילה את הרבים. למה? למה? אחותי היקרה, למה? זה מגיע לו כך? זה לי וענווהו, הוא עשה לך כל כך טוב, תחזירי לו. כמה את בסדר עם כולם, מי שנתן לך מתנה, את הולכת ואוסורזת לו מתנה יותר גדולה לחמותך, לדודה שלך, לאחותך, לחברתך. להשם לא נחזיר. מה השיב לאדוני כל תגמולוי עליי? אם מישהו עשה לך טובה, אז פעם אחת עשה שתי פעמים, עשר פעמים. אבל אצלנו זה כל תגמולוי, כל מה שיש לנו זהו. הנשימה שלך עכשיו זה ממנו. התזוזת הראש זה ממנו, התזוזת היד זה ממנו, הדיבור זה ממנו, הליכה זה ממנו, השתייה, הכל! מה יש לנו? איך אפשר לא להחזיר לו טובה, ריבון העולמים? יש לנו בבית טלוויזיה, בואו נזרוק אותה. בואו נגיד לקדוש ברוך הוא, בואו שם הבנו את המסר של הנגיף הזה, הבנו. בגלל הנגיף הזה נוציא את הנגיף הכי גדול מהבית, שזה הטלוויזיה, האינטרנט הפרוץ. נזרוק פאות, הלו גברת הדתייה, תזרקי פאות, סיבי מטפחת, תתכסי כמו בת ישראל. למה צריכה להכשיל את הרבים? גברת, את כל עצמך דתייה חרדית, תזרקי חציות צמודות וצרות וקצרות. אני לא פלטתי את עלייך ביקורת, אני מבין אותך. אני יודע שאת אישה ואת מחפשת להתייפות ואין לך שום חשבה חס ושלום לא בסדר. את חושבת שזה הכי בסדר בעולם להיות יפה, גברת? להיות יפה זה לבעלך, להיות יפה זה לא להכשיל אחרים. כן. כך מודים לשם. לא מספיק רק לשיר לו וללכת חס ושלום בפריצות. לא מספיק שאתה תשיר לו אדוני ואחרי זה חס ושלום. אינטרנט פרוץ וכל מיני שטויות וכל מיני אבלים וכל מיני דברים לא נכונים. דיבור בתפילה, דיבור בבית הכנסת, צחוקים, אייפונים, שטויות, אבלים. לא. ממש לא.